צערת עליי לנצח הנגנר שב חומה עצור לך שב עציב דלתי תשוקתי אליי ואליי גנר אליי גופי שחרחר עובד ידיי את אישה מיוחדת במינה, מלאה בסיפורים וחוויות, שחקנית וחייכנית, אופטימית ואוהבת את החיים. את אישה חזקה ועצמאית שיודעת מה היא רוצה ולא תוותר עד שהיא תשיג את מבוקשה. תמיד הרגשתי שיש לנו חיבור מיוחד לי ולך, לא רק בגלל שאת הסבתא היחידה שיש לי בבגרותי, אלא גם כי אני מרגישה שהרשתי לא מעט דברים ממך. הטעם בבגדים שלנו די דומה, אהבה למלא את הבית עד אפס מקום וחפצים ותמונות, האופטימיות והחייכנות, וכן, גם העקשנות. וואו! סבתא אביבה יקרה ואהובה, יום הולדת 90 זה כבר ממש ציון דרך, ומזל שאפשר סוף סוף לחגוג באמת ולא בערך. כידוע עברה על כולנו שנה קצת מטלטלת, וכל פעם שאני מדברת איתך, מחדש אני מתפעלת. איך את לא עושה עניין ולוקחת דברים בקלות, איך הסתגלת יפה למצב והצלחת לשמור על השפיות, איך עברת ימים של בידוד בלי להרגיש בדידות, ואיך את שומרת על אופטימיות, מצב רוח טוב ועל איזות. וואו, 90 שנה, כשאני חושבת על זה, זה ממש מדהים. עד כאן, עוד מלפני קום המדינה, ממש מדור המייסדים. אירועים היסטוריים עליהם קוראים בספרים, את ראית במו עינייך. עלייה, התיישבות, מלחמות, ניצחונות, הספקת לחוות הרבה בחייך. הקמת כאן עם סבא משפחה לתפארת, בנות, נכדים ונינים. משפחה של פטריוטים שאוהבים את הארץ, אכפתים, מתעניינים. אומנם לא באותו הצד בקשת הפוליטית, אבל דבר אחד בטוח, אכפת לנו ממה שקורה כאן, אז העץ נשאר קרוב לתפוח. היינו על דפשות גמלים, על צבריהם יצלצלו פעמונים גדולים. לכבות המשואה. יום יום הולדת,